אני עליתי מאוקראינה באופן כללי, ששם גם קרובי משפחה, ומה שאנחנו, אנחנו לא נגד רוסיה ולא נגד רוסים, אנחנו פשוט מאוד נגד קרמלין, אנחנו נגד הפרלמנט ונגד פוטין, כי הוא תוקף את כל העולם. הוא נמצא היום באוקראינה, אתמול הוא כבש את גיאורגיה, הוא רומז גם לנו שאני פה בסוריה, לכן הוא יכול גם לתקוף את ישראל. זה בן אדם שהוא השתגע, זה בן אדם שהוא לא שפוי, כל העולם רואה את זה. אנחנו מאוד מאוד מאוכזבים פה מנפתלי בנט, מהממשלה, כי הם בסופו של דבר לא מוכרים נשק גם לאוקראינה, נשק הגנה, כי בסופו של עניין מה שהם רוצים זה לא להתסך, לא לעשות סכסוך עם רוסיה, אבל די למלחמה, לאנשים אין כוח למלחמה, לכולנו יש משפחות בכל הצדדים, ואנחנו פשוט רוצים לעצור את האגרסור עם כל הדברים, עם כל... הוא מוכר מנשק לחמאס, הוא מוכר באופן רשמי לחמאס, לחיזבאללה, לאיראן. אמרת שיש לך משפחה באוקראינה, כן. דיברת איתם ב-24 שעות האחרונות, הם במצב של סכנה? דיברתי, ועל יד הבית שלהם יש פשוט התפוצץ טיל, הם שלחו לי תמונות, זה דברים משוגעים, הם גם לא יכולים להגיע, לא לישראל ולא לזוז. אני חייבת להיות פה חזקה בשביל האנשים שנמצאים באוקראינה, כי בשביל החברים שלי שהם עכשיו נמצאים במקלטים, במחסנים, אין להם שם כיפת ברזל, ישראל ויתרה להם, לא נתנה, כן, אנחנו ביטלנו את העסקה הזאת, ויש עכשיו גם, אנחנו כל הזמן מקבלים את המידע שיש שם כבר הרוגים, אוקיי? זאת אומרת, כל המדינה מפוצצת. עכשיו, אני שואלת, אני יודעת שאני נמצאת 3,000 קילומטר משם, וזה שאני לא יכולה לעשות שום דבר, אנחנו עכשיו באמת, זה פשוט מטריף, אנחנו נשארים בחוסר אונים, כי חברים שלנו שם הם לא מוגנים. יש לנו אויב אחת, אוקיי? אויב זה פוטין ומשטר שלו, וצריך להבין שאם היום אוקראינה נופלת, זאת אומרת שכן יש פלישה וכן כובשים את השטח של אוקראינה, יש כבר מדינה הבאה בתור. אני חושבת שגם אנחנו כישראלים לא יכולים לעמוד בצד. מבינה את המחויבות של מדינת ישראל לעניין, כאילו, לאינטרסים של אזרחים ישראלים. אבל צריך להבין שמה שקורה היום באוקראינה, מחר יקרה לנו פה בארץ. נט ויינר! נט ויינר! נט ויינר! נט ויינר! אוקראינה! אוקראינה! אנחנו רצינו לערוך את האירוע כדי להראות את לעולם שמה שקורה עכשיו באוקראינה זה בלי הגזמה, זה התחלה של מלחמה עולמית. מבחינתי ומבחינת הרבה אנשים, פוטין הוא כמו היטלר, אבל בתקופה פוסט-מודרנית. מה שהוא עושה עכשיו זה איום ונורא. ובטח שאנחנו כולם רוצים להפסיק את זה. ואנחנו גם רצינו להראות שאנחנו כולם חברים, יהודים, רוסים, בלרוסים, אוקראינים, אוקראים בתור ראשון, בטח כי הם עכשיו הקורבנים. כי יש המון קרובי משפחה שנשארו שם באוקראינה, ואני אמרתי עם הרבה אנשים שרוסיה עכשיו יפציצה את הערים שלהם. והם לא יכולים לסבול, הם רוצים איכשהו להביע את הרגש שלהם. אז זה מה שאנחנו רואים פה. То, что мы согласовали с Миштарой, мы не выходим на дорогу, на проезжую часть, мы идем по тротуару мирно.